אוי, העגלה. הנה אמא מאחורינו. בואי נחזור לאמא עכשיו. אני אוהבת אותך. לא, אבל אנחנו הולכים לשם, ערגה. רגע, אנחנו הולכים. לכאן. אוי, נכון. ערגה, בואי. ערגה, אל תברחי לנו. זה שאת יודעת ללכת, זה לא אומר שאת צריכה לשכוח איך לחזור. בואי, הולכים לסבתא גילי, בואי. לא, ללכת לבד. נכון, לבד. לבד, לבד. בואי נלך לבד. נלך לבד לסבתא גילי. בואי. בואי, בואי. בואי, ערגה. בואי לאמא. כן. בואי, ערגה. רגע, למה הולכים? למטה. צריך לתת לה יד. כן, בשיפוע ניתן ליד, זהו.